השנה החולפת הייתה שנת אקזיטים מוצלחת במיוחד להייטק הישראלי. מלבד גוגל, שקנתה את ווייז ביותר מ$1,000,000,000, לא פחות מ10 חברות מקומיות נוספות עשו את זה ושלשלו סכומים נכבדים במיוחד לכיסי המייסדים. אבל על כך דיברנו לא מעט ואולי מספיק בשנה החולפת. מי יהיה האקזיט הבא? ובכן, זה כבר הרבה יותר קשה, אבל אביב פרנקל שלנו החליט שהנבואה ניתנה לא רק לטיפשים, ויצא לנסות את מזלו. תוך שנייה ורבע יש לי בעצם את הסריקה של אביב בתלת ממד. תסתכל על הסנסור, להציב רגליים, לא לזוז בכלל. 3, 4 ו... מצלמת נפח לטאבלט. זה מסוכן. אתר אינטרנט בהתאמה אישית ורכיב אלקטרוני ששולט בקולט שמש. זה המוח. זה המוח. רעיונות ישראליים, ואולי האקזיט הבא שיכניס מיליארד. למי היית מעדיף למכור? לאפל, לגוגל, למייקרוסופט? גוגל הודיעה שהיא רוכשת את אפליקציית החיפוש הישראלית ווייז. שנת תשע"ג הייתה ללא ספק שנת האקזיטים של ההייטק הישראלי. ביקשו מכולם להגיד אין תגובה? זה מה שאני אומר, אין תגובה. מסקאות במיליארדי דולרים, כשהמפורסמת שבהם המחירה של אפליקציית הניווט ווייז לחברת גוגל. האפליקציה היקרה ביותר אי פעם. יצאנו למסע ניווט בעקבות הווייז הבא. תארות למה? מפעם לפעם עושים הפסקה. ואם מישהו כאילו מזייף, אז יורים? מה הולך פה במקום הזה? כן, ככה זה בהייטק, משלמים בשעות עבודה ארוכות ומקבלים בחזרה פינוקים. בכל חברות הייטק שאני מכיר יש כל מיני צ'ופרים משמינים. אתם הלכתם על חרובים, סחטן. אנחנו רוצים להיות בריאים וחזקים. איך אפשר לעבוד במקום הזה עם הנוף הזה? קודם כל זה לא קל. דבר ראשון. עובדים בכלל? עובדים הרבה. יאללה, בוא נראה את המקום. אנחנו בחברת וויקס. כמו כל סיפור סינדרלה טכנולוגי, גם הם התחילו בתור כמה שותפים תפרנים בחדרון קטן. זה הסטודיו שלנו. והיום שוכרים כבר 4 קומות בנמל תל אביב. וויקס בסופו של דבר מאפשרת לך לבנות אתר. אתה יכול להתחיל את האתר מכלום. We need a website. Check out wix.com. או שאתה יכול לבחור איזשהו תבנית, להתחיל מטמפלט. והפלטפורמה שהם פיתחו, שמאפשרת לכל אחד לבנות בקלות אתר משלו, הגיעה כבר לכמעט 40 מיליון לקוחות ברחבי העולם. עומדים במחירה? כל אחד יש מחיר. באופן עקרוני עד היום לנו מספר הצעות מאוד טובות. שהיו הופכים אתכם לאנשים עמידים. כן, מאוד. והחלטנו לא למכור. באמת? כן. כמה רצו למכור אתכם? אנחנו לא יכולים להגיע את המספר. אז אולי כדי להשיג את המחיר הרצוי, צריך לעשות את הרושם הנכון. אתה עם כפכפים, כן? אוקיי, לפני תחילת הרעיון היית עם מכנסיים קצרים, טישרט. זאת האמת. תכירו את גיא סלע, המייסד והמנכ"ל של SolarEdge. הדבר הזה מצוי בתוך או בקרבת כל פאנל, וגורם לפאנל להפיק את מקסימום האנרגיה הפוטנציאלית שבאותה עת הוא מקבל מהשמש. המערכות האלקטרוניות ששולטות על כל תא פוטו-וולטאי בקולטי שמש. הלקוח מקבל כמות האנרגיה שהיא סיפקה, כמה הוא יעיל. הפכו את החברה הזו מהוד השרון לסנסציה בתחום האנרגיה הירוקה. Now it's solar time! בשנת 2012 הם מכרו ב$100 מיליון, ועל פי הערכות הם יקו את השיא הזה השנה. יש לך מושג מה העובדים שלך מעדיפים? אקזיט או לא אקזיט? הם כן היו מעדיפים אקזיט, אבל אני לא בטוח זה מהטעם שהם ניתחו את כל האפשרויות, אלא מהטעם שזה מה שהם ראו חברים שלהם עושים, וזה מה שמקובל, וזה בסופו של דבר האברסט בתעשיית ההייטק. אפל רצו לקנות אתכם? יש שמועות מפה, לא, אנחנו לא מתייחסים לשמועות. אנחנו עובדים ומייצרים מוצרים ועושים את העולם הזה טוב יותר עם המוצרים שלנו. ינון ברכה מציע לנו לקחת בפרופורציות חלק גדול מהאינפורמציה שזורמת בתעשייה הזו. מדינה קטנה, רואים אותך הולך למכולת, חושבים שאתה קונה את המכולת. אתה הולך למכולת, אתה קונה חלב, אתה לא קונה מכולת. מוקדם יותר השנה פורסם שאפל הגישו הצעה לקנות את פריימסנס, החברה שעומד בראשה, אבל נכון לעכשיו זה לא קרה. אני יכול בצורה מאוד פשוטה להתחיל לרהט את החדר, לשים את העצמים עצמם, שכרגע הם עצמים מקריים, אבל יכול להיות פה עצמים של איקאה או של כל רשת גדולה. אחרי שמצלמת הנפח שלהם שימשה את מייקרוסופט בדור הראשון של בקר התנועה קינקט, ופריימסנס מכוונים עכשיו לשוק הנייד. תוך שנייה ורבע לקחת את המודל ולהדפיס. אנשים ילכו עם הטאבלט והסמארטפון ויסריקו אותי באמצע הרחוב? אני חושב שזה נפלא. מצלמת התלת ממד החדשה שלהם תוכל להיטמע בסמארטפונים או בטאבלטים, ולהעניק למכשירים האלה אין ספור אפשרויות חדשות, כמו למשל להדפיס כתבי טלוויזיה במדפסות תלת ממד. אני אישית באופן עקרוני מעדיף ליצור לכלכלה הישראלית חברות גדולות ויציבות ועצמאיות.
אבל אתה יודע, בסוף משקיעים יש להם את ההחלטות שלהם, כי יש להם לנהל את הציפיות של המשקיעים שלהם, ומה שיבוא אנחנו נקבל בברכה. בכל 3 החברות המבטיחות שבהן ביקרנו קיבלנו תשובה זהה. אנחנו לא מתכוונים לעשות אקזיט. אתם למחירה, דרך אגב? אנחנו למחירה? אנחנו לא מתעסקים בזה, אנחנו לא מנסים למכור את החברה. מעדיפים את מודל צ'ק פוינט על ווייז, כלומר לבסס חברה יציבה בארץ על פני מחירה לחול. תראה לי את הארנק שאתה יכול לשלם את החשבון, נתחיל לעשות את המשא ומתן. אני חושב שאנחנו נצטרך לחכות שהארנק יגדל קצת לפני שאנחנו נכנסים לתהליך. אז נכון, המנהלים האלה הם לא היחידים שמחליטים, המשקיעים רוצים לממש, העובדים מעוניינים לראות את האופציות הופכות למזומנים, ולא חסרים מקרים של פספוסים. קחו למשל את גרופון שסרבה להצעה מגוגל על סך $6 מיליארד, ובשנה שעברה המניה שלה התרסקה ב-74%. תקווה היא להנפיק ולהפוך להיות חברה גלובלית ולהיות בסופו של תהליך החברה הדומיננטית ביותר בתחום הזה בעולם. ואולי זו בכלל טקטיקה לקראת משא ומתן, הרי הרבה יותר מפתה לחזר אחרי מישהי, קשה להשגה. אחרי האקזיט, הרעיון הראשון זה אצלנו, כן? אנחנו סגרנו את הסיפור. היא אחראית, אבל מבחינתי, יאללה. כן? איזה ערוץ אתם? 2? תודה רבה לך. אנחנו לא משדרים את הקטע הזה. כן, אנחנו חדשות 10.